אני אמרתי בשיעור, אם אני יקראו לי עכשיו לעזה, לתת שיעורים לחיילים, אני רץ. רץ. אמרתי זה בשיעור. התקשרו כמה. אני לא פחד. אשתי אומרת לי, לא, אל תיסע. אני הולך לקדש שם שמיים. אני הולך להחזיר הכרת הטוב. אתה יודע מה זה הכרת הטוב? החייל עכשיו, מילואים נקצב שמונה, רץ עכשיו בג'בלאות שם, יושן על מיטות מתקפלות, או יושן על רצפה, כדי שיהיה מוכן להזנקה, כשירצו להיכנס חס ושלום, אם ייכנסו לעזה, הוא יושן על רצפה עכשיו, אני לא אלך לחזק אותו, לא אלך, ייקח רבע שעה של סיכון, חצי שעה של סיכון, אני אלך, כי אני סומך על הקדוש ברוך הוא, כי אני הולך לקדש שם שמיים, ויש לי הבטחה שאני אחזור. יש לי הבטחה שאני אחזור. אל תפחד, אחי. אל תפחד, נשמה. אתה הולך לקדש שם שמיים, אלוקים איתך. עצבות, מה עושים עם עצבות? זה בסדר להיות עצוב, זה לא בסדר להיות עצוב. אנשים שאלו אותי, הרב, עכשיו אני אגיד לכם את האמת, התביישתי לענות תשובה, כי אני בעצמי לא כל כך שמח. זה טבעי לא להיות שמח בימים האלה. אבל עצוב אסור להיות. דיכאון? לא שמח, כן. חפלות וזה, אף אחד לא עושה, מי עשה חפלה? אף אחד לא עושה חפלה, אין לנו, זה לא שאלה אפילו. אף אחד לא עושה חפלות עכשיו. אבל דבר אחד, עצבות אסור להיות, בעצבות אסור להיות. אתה יודע למה בעצבות אסור להיות? לדיכאון אסור להיכנס. דיכאון זה אומר שמשהו רע קרה. והשם אומר לך, אני טוב. מי יכול להרים יד ולהגיד, אני לא יודע, אל תרימו ידיים, כי אני לא רוצה לשפוט אתכם חס ושלום. למי שלא ירים, הוא כן ירים. אבל מי בתוך הלב שלו יכול להרים יד ולהגיד, אני מאמין באמונה שלמה, גם ברגע של הטבח, גם ברגע הקשה הזה שאנחנו נמצאים בו, שהשם הוא טוב ומושלם, והכל הכל נעשה לטובה.